ברוכים הבאים. אז קודם כל, תודה רבה לכל מי שהגיע. אני מאוד מעריך את זה. גם אנשים שאני מכיר אני רואה פה, גם אנשים שאני לא מכיר ובכלל מעריך. אז נראה לי שנעשה כזה תחבות הלפנים את כל הרגילים, ונתחיל. אז כמו שזרקתי פה קודם, באמת אנחנו הולכים לדבר היום על הסיבות לכישרון המסחרי של הפלייסטיישן ויטה, הקונסולה הנראית האחרונה של סוני שיצאה כמעט בדיוק לפני עשור, דצמבר 2011 ביפן ותחילת 2012 במערב. זה כן, זה יוצא בערך עשור. ומה הולך להיות לנו היום? אז ערך ההרצאה שלנו הולך להתחיל בהקשר האישי, כי מי לא אוהב לדבר על עצמו, ואחרי כן תעבור, נביט על האחור על שוק הקונסולות הניידות, כדי שאנחנו נבין, כי בעצם להבין למה זה נכשל, אנחנו נצטרך להבין טיפה משהו את זה בהקשר היותר רחב. אחרי כן נדבר על תחילת חיי הויטה, הניסיונות והסוף. אז נצא לדרך. אז אני אזרוק מילה על עצמי, אני פז גלבוצקי, אני בן 23, אני במקצועי כרגע מנהל מוצר בחברה קטנה, ואני בעצם משחק משחקי וידאו בערך מהרגע שהייתי בן 4 ולחצתי כל הזמן על הזד כדי להתקדם בפוקימון סילבר. ובעצם אפשר לחשוב שהדמויות שגדלתי עליהן בהתחשב בהרצאה היו הגיבורים של סוני, אבל האמת היא שזה יותר נראה משהו בסגנון הזה בתור ילד. אז וגם זאת אומרת, כשאני בעצם מתייחס לזה, התחלתי לראות אנימה לפני 11 שנה בערך, קניתי לי DS, Wii, שיחקתי בעיקר פוקימון, ואז העניין נרגע, ואיפשהו שם בתחילת התיכון רציתי לקנות לעצמי קונסולה יותר חדשה, אמרתי טוב, הגיע הזמן לעשות DS, זה מה שהיה אז, פוקימון שמה, ואז נורא אהבתי אנימה, והיה איזשהו משהו שקראו לו פרסונה, ואמרתי לעצמי, טוב, אני אקנה את ה-3DS, אבל נתחיל בויטה. משום, אני עד היום לא יודע להסביר למה באמת, אבל זה מה שקרה. אגב, עוד משהו שאני רוצה להגיד זה שאפשר שאלות במהלך ההרצאה, בהרמת יד, ויהיה גם זמן בסוף. אז, אנחנו נחזור, כמו שאמרתי, אחורה לאיך נראה שוק הקונסולות הניידות. אז אנחנו בעצם מתחילים ב-1980. נינטנדו מציעים את ה-Game & Watch, זה מכשיר צ'יקמו קטן שהיה עליו איזה שני משחקים בערך, והם היו קרועים, זאת אומרת, לא היה דבר כזה, כרטיסי משחק, דיסקים, שום דבר, שני משחקים שבאים עליו, זה מה שיש. ויפנים מאוד אוהבים את הקומיוט שלהם, את הדרך לעבודה. זה זמן ארוך ביום, ואחד הדברים שמאז נהפכו לפופולריים זה לשחק בקומיוט בדרך לעבודה. אז מאז התקדמנו ב-89, נינטנדו מוציאים את הגיימבוי, שהוא באמת קונסולת משחקים כמו שאנחנו מכירים אותה, זאת אומרת שיוצאים למשחקים, קארטריג' אפשר להכניס, אפשר לשחק משחקים שונים, והוא זכה כמובן לפופולריות ורווחיות, ובעצם מאז נינטנדו שולטים בשוק ביד רמה לאורך השנים. זאת אומרת, מ-80 או 89, אתה הולך למחשיבים את זה, הם שולטים ביד רמה בשוק. ובעצם כל הניסיונות האחרים די קושנים. זאת אומרת, הכמות האנשים פה שישמעו על הניסיונות האלה היא מועטה, ואלה ששמעו כנראה גרחכו עליהם. הבנדאי, שמים מבנדאי נאמקו, ניסו עם וונדרסואן, לא יצאו עליו עשרות בודדות של משחקים, כולל דיג'ימון, שהוא אחד המשחקים המתורגמים היחידים שיש לקונסולה לאנגלית, דרך אגב, היא אפילו לא יצאה מחוץ ליפן. היו ניסיונות מכוערים של נוקיה במערב, זה לא נוח, זה לא כיף, וזה בעיקר נכשל. ובעצם לא משנה מי ניסו, וונדרסואן אגב, היה הדבר הכי קרוב להפיל את נינטנדו, וגם זה היה משהו כמו 3-6%, כאילו, לא משהו רציני מהשוק, עד שהגיע איזשהו חבר, ה-PSP.
ב-2004. והוא בעצם הצליח, בעצם פעם ראשונה שסוני מוציאים, פעם ראשונה שיש לנינטנדו מתחרה אמיתית, פתאום שליש מהשוק שנינטנדו שלטה עליו ב-90% תמיד מתחילת ההיסטוריה שלו ב-1980, בום, שליש מהשוק לא שייך להם. וזה גם ה-PSP הגדול בארץ, הוא אגב היה לדעתי אולי אפילו יותר פופולרי מה-DS שהמקביל לו בזמנו, כנראה בגלל שאז הייתה לנו את המפיצה אישפר, ועוד לא היה מפיצה רשמית נינטנדו, אבל זאת אומרת, בהחלט היה, כאילו, בארץ להגיד יש לי PSP היה הרבה יותר לפחות לי מוכר דאז מאשר להגיד יש לי DS, ואני אומר את זה בתור בן אדם שהיה לו רק DS דאז. אז אנחנו מתקדמים יותר לשנים הרלוונטיות אלינו, 2011, בעצם אנחנו מבינים את איך השוק היה נראה פעם, איך הוא התחיל. בתחילת 2011 ניתן מוצאים את ה-3DS. בעצם הקונסולה הניידת בלבד האחרונה שלהם, נכון לעכשיו. ובאמת הוא מציג, הוא אחד מכיל את כל המשחקי DS שהיו עד עכשיו, תלת מימד משקפיים. קונסולה מצוינת, עד היום אני משחק כבר, כן, אני גם אצל האויב. ובסוף השנה הזאת, סוני מציעים את הפלייסטיישן ויטה, דור ההמשך. ואז טיפה רק כדי לסדר את כל מה שראינו עד עכשיו, זה מבחינת השנים, גיימבוי אדוונס, שזה בעצם הגיימבוי האחרון, הגרסה העיקרית שלו. אז ב-2001, 2004 מוציאים את ה-DS, 2004 גם סוני מוציאים את הסוויץ'. ב-2011 שניהם מציעים את הגרסאות הבאות שלהם, והנה אנחנו קצת מכירים יותר את ההווה, אנחנו נחזור אליו לקראת הסוף, אל הסוויץ'. אז, השקת הויטה. בעצם, מה קרה בהשקה? אז נתחיל במה היה חדש. אז באמת היה שינוי כמה PSP, הוספה של הסטיק הימני. בעצם ה-PSP היה רק סטיק אחד, עכשיו יש שניים. זה מאוד עזר במשחקי נגיד יריות, שאפשר פתאום גם לכוון את המצלמה וגם להזיז איזשהו כוונת. וגם החוזק הגרפי של המכשיר, ובעצם סוני ניסו לנתג את הקונסולה כקונסול גיימינג און דה גו. זאת אומרת, החוויה של באמת הקונסולה הביתית בכל מקום. וגם לאז, זאת אומרת, מדברים על סוף 2011, מדובר פה בקונסולה עם יכולת של HD, זאת אומרת, היא קונסולה עם HD בעצם בכל... זאת אומרת, אז זה עוד הקדים את זמנו, ובנוסף לזה, מעבר לזה שהיו לה הרבה פיצ'רים, מסך מגע אחורי, מסך מגע קדמי, באמת היא הייתה מאוד מאוד חזקה לזמנה, עד כדי כך שזה הפריע להם בהמשך, אבל בעצם זה המיתוג שהם ניסו ללכת עליו, ובאמת אני חושב שחלק מזה, חלק מהמשחקים מחזיקים גרפית עד היום. נינטנדו, כמו שאמרתי, בעצם הויטה הושקה בסוף השנה של 2011, ה-3DS בתחילת השנה, אז נינטנדו מצידם הורידו את המחיר של ה-3DS ככה שהוא עלה פחות מהויטה, ולקראת ההשקה של הויטה התחילו להפציץ כותרים. מריו קארט 7, מונסטר אנטר שהיה עד אז אקסקלוסיבי לסוני, הם גנבו אותו והפכו אותו לאקסקלוסיבי להם למשך כמה שנים, ואפילו סופר מריו 3D לנד שעד היום משחק מצוין. יצא כך, ובעצם הם ייצרו משחקים שרק בשבילם היה שווה לקנות את הקונסולה, את ה-3DS, בזמן שהויטה עוד לא יצא אפילו. זאת אומרת, רק התחילו להכין אותו, בעצם ליציאה, ובעצם הם ייצרו הייפ סביב המכשיר שלהם. עכשיו, בנוסף לזה, אז המחיר של הויטה היה יקר, בכמה סיבות. עכשיו, הויטה היא קצת יותר יקרה מה-3DS אחרי ההורדה המחיר, וזה למרות שמכרו אותה במחיר הפסד. זאת אומרת, כשמכרו את הויטה, את כל דגמי ה-OLED, שאני תכף אחזור לזה, אבל כל מי שקנה את הדגם הראשון של הויטה, סוני מכרו לו אותו במחיר הפסד. זאת אומרת, הם מכרו פחות ממה שעלה להם לייצר את זה. ועדיין, ובכל זאת, הם לא הצליחו למכור מספיק כמו ה-3DS, כי גם היה את כרטיסי הזיכרון לויטה, זאת אומרת, היו כרטיסי זיכרון מיוחדים למכשיר. לא המיקרו-SD שלנו שאנחנו יכולים להכניס בטאבלטים או בכל מקום אחר, משהו ייחודי למכשיר, והם היו יקרים. כמה יקרים?
עלות 3DS לאחר הודעת המחיר שלו באותה שנה הייתה $170, עלות הויטה 250. על זה תוסיפו כרטיס שאתם חייבים כדי בכלל להפעיל אותו, שיתחיל בעוד $30, וב-4 ג'יגה אתם לא באמת שמים יותר ממשחק או שניים, אז רציתם קצת יותר, הייתם צריכים להוסיף עוד כמעט פי, בעצם פי 2.5 מחיר, אפילו פי 3. וזה היה מאוד קשה בעצם להתחרות ככה, שגם אין משחקים, וגם, מה זה משחקים? שיש משחק כותרים גדולים לנינטנדו, וגם יותר יקר. ובעצם סוני מבינים שצריך משחקים לקונסולות משחקים. אז הם בעצם ניסו לעשות משחקים שבעצם שווה רק בשבילם לקנות את הקונסולה. הם מאוד ניסו אחרי ההשקה ביפן שהייתה יחסית צוננת, לעשות השקה קצת יותר מוצלחת במערב. אלה לא משחקי השקה, אלא משחקים שיצאו יחסית בשנה הראשונה ככה לשנה, לויטה. וזה מצחיק כי לימים דווקא ביפן הקונסולה הצליחה ובמערב היא מאוד מאוד דשדשה והפכה לאיזושהי קונסולה רוויה במשחקים יפניים, וזה גם הסיבה שבחרתי לדבר עליה בכנס הזה. אבל בעצם המשחקים שיצאו, שהיו אמורים למכור כביכול הרבה, Call of Duty Black Ops The Classified נחשב עד היום אחד המשחקים הכי שבורים בסדרה הזאת, Assassin's Creed Liberation, רוב מעריצי Assassin's Creed שונאים אותו, ותחשבו שזה מה שאמור להיות הביג היטס לויטה שיגרום לאנשים לדבר על זה. ובעצם התחילה ככה הנבואה שמגשימה את עצמה כמו שרשום. בעצם אמרו, אין לקונסולה הזאת משחקים, אני אחכה, אני לא אקנה. אבל בגלל שאמרו ש... שתכף אני אגיע, אני אחזור. בגלל שאמרו שאין משחקים, אני לא אקנה, אני לא ייצר משחקים בתור חברה לקונסולה שעוד לא מספיק לי בשוק. אז בעצם אנשים לא קנו כי עוד לא היה מספיק, כי עוד לא... בעצם התחיל פה בעצם ביצה ותרנגולת של חברות שלא רוצות לייצר, צרכנים שלא רוצים לקנות, כי אין מספיק משחקים. ובעצם זה דבר לזה, גרם לזה שבעצם לא מסוף 2012, בעצם שנה, כולה שנה במערב, סוני הפסיקו לפרסם נתונים על מחירות הויטה. זה חריג מאוד. זאת אומרת, אפילו עד היום, משהו כמו... גם כי איזה 8 שנים אחרי היציאה של הפלייסטיישן 4 אנחנו מקבלים דיווחים על מחירות של הפלייסטיישן 4 לבד, לצורך העניין. פה אחרי שנה הפסיקו, וזה פגע מאוד בתדמית של הויטה ושל החברות שבאו לייצר לויטה. עכשיו הייתה פה שאלה מהקהל, כן? אבל בעצם, היו להם כבר משחקים לא בהכרח אקסקלוסיביים רק בויטה, אבל היו להם משחקים אתה מדבר על המשחקים של PSP שאפשר להם את זה? כאילו גם PlayStation 1, כי הוא בעיקרון... אז אנחנו נגיע לזה תכף, זה לא היה בהשקה של הויטה, זה אופציה שנוספה אחרי, וזה חלק מהניסיונות שלהם, ואנחנו נגיע לזה אחרי זה. יש מושג שמיוחד הוא נכון לגבי ניטנדו, זאת אומרת, המשחקים של נטו נועדו כאילו לרמות סרטות שכנות, כאילו משחקים של נטו הונאה עכשיו לגמרי, אבל עדיין עשו כאילו משחקים לא מושקעים בכלל, אז כאילו, תמיד שיש קונסולות גדולות מוציאים את זה להם, אבל העניין שפיס ויטה לא הצליח, אבל כאילו, היה הייפ כלפיו, כאילו, כמו שהבנתי, אז כאילו, היה בו עשית הרבה משחקים שהם שבלו. לא, אני תכף אחזור גם אליי. לא היו במשחק, היו במשחקי שאבלוור, פיניאס ופרב היה לו איזה משחק בדבר הזה. זה שהוא משחק של ספיידרמן ושלא היה באמת מושקע, היו דברים. הם לא כל כך הצליחו כי פשוט לא קנו מספיק את הקונסולה בכלל. אז זה לא כמו נגיד היום שאתה פותח את הסוויץ' או פלייסטיישן 4 והולך לחנות הקראית, אתה רואה איזשהו משחק עם פוני, איזשהו משחק עוגות, אתה אפילו לא יודע איזשהו זה, או איזשהו פור פטרול, כאילו דברים שמיועדים למכור לילדים, כאילו על בסיס מותגים אקראיים או ברבי. זה דברים שלא באמת היה ממש בקטנה. לא ברמה מה שמספיקה כדי למכור את זה. כן? זה יותר תגובה למה שהוא אומר, פחות שאלה. אפשר לראות שכן היה הייפ לויטה, בלילי כניס כאלה בוטלגים. כי הרבה מאוד מהקונסולות בוטלג של 500 משחקים באחד משתמשים בשל של, כאילו, נראים כמו הפלייסטיישן ויטה. כי מה שקרה, מלא חברות קנו את זה כי חשבו שקנו
מכשירים שנראים כמו הויטה כי חשבו שהויטה תהיה הצלחה. והם די תקועים עם זה. אפשר לראות כל הצולות שם, תפסיקו את עצמם תור חיקוי של הסוויץ' וכשזה נראה כמו ויטה. בעצם העיצוב של הויטה הוא היה מאוד חדשני בעיניי, הוא עיצוב שמחזיק עד היום. והסיבה שהיה הייפ זה כי באמת נהייתה מכשיר חזק, זאת אומרת, אני מזכיר לכם שיצאו לזה משחקים שיצאו לפלייסטיישן 3 ו-4, הם יצאו במשותף גם לויטה. זאת אומרת, זה די מטורף בזמנו, שאתה יכול לשחק בנייד בעצם בדבר הזה בכל מקום, באותם משחקים שלא כולם, obviously, אבל הרבה משחקים שיצאו ל-3 ו-4. אני רואה את השאלה, אני רוצה טיפה להתקדם, ואם היא תהיה רלוונטית אחר כך, עדיין מזמן לי שם. אז נמשיך. אז דיברנו על הניסיונות של הזה? הנה. בעצם, בניסיון להביא כמות מסיבית של משחקים בבת אחת, בעצם סוני הוציאו עדכון שמאפשר תאימות לאחור דיגיטלית בלבד, למשחקי PSP ופלייסטיישן הראשון, ובעצם בבת אחת הם הפכו את הקונסולה הזאת. לקונסולה הם כנראה הכי, אולי הכי הרבה משחקים שהיו אי פעם, אבל גם זה אולי השתנה מאז סוויץ' והסוויץ' אונליין, כל מיני זה. אז בעצם יצרו פה פלוד, הרבה משחקים בבת אחת שהגיעו לויטה, והם התחילו לעשות אקסקלוסיבים שקצת זכו לתעודה, פרידום וורס, גרביטי ראש, אלה שניהם, זאת אומרת, שניהם דברים מבית סוני, או מבית סטודיואים שסוני הבעלים שלהם, והם היו לפחות גרביטי ראש, אחרי זה יצא לפלייסטיישן 4, והוא היה אקסקלוסיבי לויטה בתור התחלה, פרידום וורס, עד היום הוא אקסקלוסיבי לויטה, וגם היו כאלה שבלטו בכל התעשייה, פרסונה כמו גולדן ברור, אנצ'ארטד שיצא לו סרט לפני איזה חודש, יש לו את המשחק של גודל נביס שהוא אקסקלוסיבי לויטה, ומה שאנחנו נעשה עכשיו זה נצא להפסקת פרסומות, סתם. אבל אני אמרתי לעצמי שלא הגיוני שאנחנו נהיה בהרצאה על גיימינג מבלי לראות קצת סרטונים של גיימינג, ואחרי כן, מי שהיו לו עוד שאלות, אנחנו נעשה עוד סשן קצר של שאלות ונמשיך הלאה. פה אנחנו רואים את גרביטי ראש שהזכרתי קודם, משחק מבית ג'פן סטודיוס של סוני, מסתירו מאז, על בחורה ששולטת עם החתול שלה שולטת בכוח הכבודה, יכולתם להזיז את המכשיר והוא יעזז בעצם מטובית שלהם זזה יחד איתו. אני אגיד לכם שזה משהו שיצא לנו בתחילת 2012 והיה on the go, זאת אומרת, גרפית אמנם הוא לא נראה הדבר הכי מדהים היום, אבל הוא גם לא נראה רע בעיניי לפחות, וזה אומר שהדבר הזה היה בפיתוח לפני יותר מעשור, וזה היה בעצם בכל מקום, כלומר קונסולה ניידת, והנה אחד הטריילרים האהובים עליי בלויטה. いただきます。
く聞けごくつぶし、貴様に反論する権利は与えられていない。覚悟を備えろ。どう戦うか選ぶのはお前の唯一の自由だ。やあ、ウーベ、こいつがさっき言ってたシャズなやつか。俺の名前はマティアスってんだ。最下層暮らしにも飽きてきたとこだし、早く第二コードに上がろうぜ。一高校より敵接近。あれはアーベルとレッドレイシ。いずれ来る。太古から存在する怪物どもが、俺は奴らをこの地上へと解き放ち、全ての人間を戦いの熱望へ導く。天国の試練に打ち勝つことができるだろう。今日は満足した。また刃を交えよう。あなたは彼女を救うことが変革に本当の意味での אז באמת זה Freedom Wars, והוא מספר באופן כללי על עולם דיסטופי שבו אנשים פשוט נשפטים על עצם קיומם לאלף, אלפיים, שלושת אלפים שנות מאסר, והדרך היחידה שלהם להוריד את המשפט הזה, לרצות את השנות מאסר האלה ולקצר אותם, זה לצאת למשימות מסוכנות שבאזורים שבהם יש את המפלצות האלה. זה על רגל אחת ממש. ובאופן אישי אני מאוד אוהב את הטריילר הזה, אני חושב שהוא מראה יפה מאוד מה היכולות של הויטה. ואני אציץ מהשעה. אז יש לנו זמן לעוד כמה שאלות שהיו. אם יש שאלות, אז תגידו לי עכשיו תרימו יד, אם לא אני אמשיך. סער, אז אני ממשיך. נכון, היה לי פה עוד אחד. נראה לי שיש, אני יודע מה הזמן שלי, אבל אני יודע מה התוכן, אבל זה לא רוצה להתחיל, אז נוותר על הטריילר הזה. זה היה הטריילר של צ'ארטד גולדן אביס. בכל מקרה, סוני מתחילה להפסיק להשקיע בויטה כבר ב-2013, בעצם אחרי שבסוף 2012 הם הפסיקו להגיד מה הדיווחים, כמה הם מכניסים. בעצם שנתיים לאחר יציאת הקונסולה, לפני שהיא מספיקה לצבור מספיק תאוצה, לפני שהיא מספיקה לצבור, המפתחים לוקח זמן לפתח משחק, זה לא קורה בשנה. סוני די מרימה ידיים, וזה ברור למפתחים שהיא לא מתכוונת לתמוך בה, לא כמו שהיא עשתה עם ה-PSP. וזה גורם בעצם לכל המשחקים הגדולים, אלה שהיא הבטיחה של קונסול גיימינג און דה גו, היא פשוט לא להתקיים, כי אף חברה לא רוצה לממן את זה. כשהם רואים שסוני עצמם לא מתכוונים להשקיע. ובעצם אנחנו נכנסים פה לניסיונות של סוני, מה כן לעשות בלא הרבה כסף. אז אחד מהם זה ניסיונות, זה האינדיז. לפני שהסוויץ' היה שופע באינדיז, מקום של אינדיז על קונסולות היה ויטה. בעצם מה שדווקא איזשהו בחור מ... לא זוכר את התפקיד הספציפי שלו, אבל זה בחור מסוני האמריקאית, בעצם אמר, תביאו את האינדיז, נעשה להם, אחד, ניקח מהם פחות עמלות על כל מחירה, אם אתם לא יודעים, כל משחק שאתם קונים לקונסולה, לא משנה מה, הולך איזשהו סכום מסוים ליצרנית של הקונסולה, אז נוריד את העמלות, שתיים, ניתן להם פרסום על חשבוננו, ושלוש, יש את המנוע יוניטי, המנוע הכי פופולרי למשחקי האינדיז, הפיקו לו, בעצם הם, סוני עצמם פיתחו ליוניטי פורט רשמי שכאילו יוציא משחקים לויטה. ככה בעצם התחילה כמות אדירה
של משחקי אינדי שעד הסוויץ' היו אקסקלוסיביים בקונסולת לויטה. אחד מהם זה פז שאנחנו רואים פה, אבל היו עוד מסגרות במקביל, אבל וגם זה לא תורגם למחירות נוספות, לא של המכשיר, בעיקר לא של המכשיר. זאת אומרת, המשחקי אינדיז כן נהנו ממחירות די טובות מסך כלל המכשירים שהיו קיימים, אבל זה לא תורגם לסוני למחירה של עוד מכשירים. ואנחנו פה רואים את הסוויץ' הראשון, חברים. מי שלא יודע, יצא אי שם ב-2013 משהו שנקרא פלייסטיישן ויטה טיווי, שהייתם מחברים אותו לטלוויזיה, ובעזרת סטרימינג הייתם משחקים את המשחק שלכם בויטה על הטלוויזיה, והויטה שלכם יכלה לתפקד כמכשיר שאתם לוקחים אתכם לדרכים, ממשיכים בטלוויזיה, בבית. אז זה לא קונסולה, זה מכשיר שאתה מחבר אותו לטלוויזיה ב-HDMI. הוא יכל, במשחקים שתומכים בזה, שבערך שליש מהספרייה או בין חצי ספרייה של הויטה אתה מוכר בדבר הזה, כולל פרסונה, תמר כזה שבעצם אתה יכול לשחק בטלוויזיה. וכשזה יצא, עוד משהו שהם עשו, שהדרך היחידה לעשות סטרימינג לפלייסטיישן 4 הייתה דרך המכשיר הזה. זאת אומרת שיכולת להיות עם פלייסטיישן 4 בחדר אחד בבית, לחבר את זה בחדר אחר, ואתה יכול להמשיך מהסלון בחדר עם מכשיר אחד כביכול של פלייסטיישן 4, ואז יש לנו אפליקציות, זה כבר לא ככה, וגם את זה סוני נטשה אפילו יותר מהר מהויטה. אז זה עוד ניסיון של לא הצליח. והסלים, הגרסה השנייה של הויטה, עוד ניסיון, בעצם הם הוציאו גרסה דקה יותר, זולה יותר של המכשיר, נטשו את המסך אולד שהיה יותר יקר, ובעצם לראשונה על היחידות שהם כן עושים, סוני מרוויחה כסף, אבל זה כסף די שולי. זאת אומרת, הם לפחות לא מפסידים יותר על הייצור של המכשירים, אבל הם עדיין לא באמת מרוויחים סכומים שמכסים את עלות הפיתוח, כל הפרסום וכו' וכו'. אז הויטה ביפן, כמו שאמרתי, למרות שהיא מכרה פחות מה-3DS, היא זכתה לפופולריות ביפן, ובגלל זה גם אצלנו במערב קיבלנו המון המון משחקים שהם בעצם משחקים יפנים, מכמה סיבות. קדימה, שתתי פעולה. אז באמת, כמו שכבר דיברתי קודם, הדרך לעבודה, יפנים אוהבים את השוק הקונסולות הניידות, זה גם למה משחקי טלפון נהיו כל כך פופולריים מאז. הם פשוט אוהבים את המשחקים שלהם ניידים. בשל החוזק של המכשיר, זה נתן למפתחים הרבה הרבה חופש יצירה. זאת אומרת, היה מאוד קל לפתח, ויכולתם להוציא תוצאות מאוד מאוד טובות עם זה בתור מפתח. ובאותה עת סוני היו הרבה פחות נוקשים מהצנזורה, ומי כמו היפנים לא אוהב פאן סרוויס. אז כל המשחקים שרצו פאן סרוויס ישר הלכו לסוני, לויטה. היום באופן אירוני זה התהפך, סוני מאוד נוקשים, ודווקא נינטנדו על הבאלה. אז אנחנו מתקרבים באמת לסוף של הויטה. דווקא נינטנדו, היום הדברים שם הפכו בדיוק הפוך. אז סוף של הויטה, בעצם אנחנו מתקרבים לקראת הסוף. כבר לפני לפני שהסוויץ' נכנס לתמונה, האקסקלוסיבים של הויטה, בעצם הסיבה שאנשים קונים את הקונסולה, מתחילים לברוח. אז בעצם משחקים שיצאו קודם רק לויטה, התחילו לצאת לפלייסטיישן 4, אני מדבר על גנרון פה לדוגמה, דיג'ימון סייברסלוט, לשנייה הזה. נגיד דיג'ימון סייברסלוט קיבל פה לראשונה במערב, ואז הוא קיבל גם ביפן, הוא יוצא ביפן לויטה. ומשחקים התחילו לצאת גם למחשב, למרות שפרסונה 4 גולדן קרה בשער מאוד מאוחר. היו שאלות? רציתי לשאול משהו? אני? אפשר גם שאלה מאחור? זה לא שאלה, רציתי להגיד משהו על הפלייסטיישן טיווי. אז אני קניתי את זה פעם אחת וניסיתי את זה עם הפי אס ויטה שלי. זה לא כל כך עבד, זה מאוד בגי. כנראה שכמו שאמרתי זה סטרימינג. יכול להיות שהאינטרנט שלך לא היה מספיק מהיר בשביל שזה יעבוד טוב.
בארץ אין לנו שירות אינטרנט כל כך מדהים ברוב המקומות, אז זה כנראה זה הסיבה. אבל זה לא בעיה במכשיר, כנראה. כן? זה לא כל כך שאלה, אבל כאילו דווקא היום, כאילו יש יותר אנשים שהם מעוניינים לקנות ויטה, כאילו, אם זה בגלל פרסונה 3 שאין כל כך עוד מקום יותר פשוט לשחק על זה, או כאילו סתם נוסטלגיה, ועכשיו כאילו הרבה אנשים רוצים לקנות את זה שוב, משום מה. רוצים לקנות כי יש לזה הרבה משחקים מצוינים, כלומר, בתור אנשים שמעריכים משחקים יפנים, כמות, אני אומר באופן אישי, לי יש מעל 100 משחקים לויטה, עד הסוויץ' זה הייתה הקונסולה עם הכי הרבה משחקים שיש, שהייתה לי, רובם, זאת אומרת, בסביבות ה-80-85% מהם הם יפנים, זאת אומרת, יש פה הרבה מבחר בז'אנרים שונים, ולכן אנשים רוצים לקנות. לפרסונה 3 כנראה זה יצא ל-PSP ולפלייסטיישן 2, יש שם גם הבדלים בין הגרסאות, אולי נחזור לזה בסוף ההרצאה כי זה קצת פחות קשור. אתה עוד שאלה? שני דברים, רק נראה לי שגם לא להוסיף לגבי PSP, אחד זה שאני חושב שהמשחקים שיצאו ל-PSP הם יותר טובים. היה לו ג'יגה אחד של זיכרון שאפשר לעשות שמירות, אבל זה לא בדיוק אפשר לשמוע משחקים. זה מכרו את זה גם מאוד. כבר שנית, יש שם טבעי יכול להביא את המשחקים, בלי שאתה פגיעה. לא כל חצי, אבל יכול. נראה לי שזה קצת פחות, כאילו אני יכול להיכנס להרבה רבדים, פשוט אני מנסה to keep it simple כמה שאפשר. אז אמרנו, משחקים יצאו קודם רק לויטה, התחילו לצאת לפלייסטיישן 4, התחילו לצאת למחשב. אחרי זה התחילו לקבל גרסאות משופרות בקונסולות אחרות וגרסאות, ואחרי זה משחקים שיצאו לויטה ביפן והגיעו למערב, תרגמו אותם, עשו כל מה שצריך, אמרו על הגרסה לויטה, לא, נוציא רק לפלייסטיישן 4, רק אחרי זה סוויץ' גם, אבל בשלב הזה אפילו עוד לא היה זה. ואז הקה ששבר את גב הגמל, פיל שבחדר, סוויץ' שיצא 5 שנים אחרי זה, הקונסולה העברית הראשונה של נינטנדו, הימור שלהם שהצליח, במקום שיהיה בעצם גם אז דסוני וגם הם בעצם שילבו בין קונסולה ניידת, קונסולה נייחת, לחלק את כל המשאבים בין שניהם, תכף אני אחזור, בין שניהם, ואז זה אומר שבעצם יש כמות כסף מסוימת, צריך לחלק אותם בין הצלחה של שתי, להשקיע בשתי הקונסולות, נינטנדו יחדו כל כך הכל, בעצם כל הכסף שלהם על קונסולה אחת, ואנחנו רואים שזה משתלם להם, מדובר היום לדעתי קונסולה חמישית או רביעית הכי נמכרת בכל הזמנים, ואנחנו עוד לא סיימנו את הזמן הריצה שלה. השאלה? מה עם הווי יו? הווי יו הוא קונסולה שבשורה התחתונה היא די נייחת. זאת אומרת, אחרי מרחק מסוים שהוא פיזי, את לא באמת יכולה להשתמש בקונסולה. אז היא נחשבת נייחת למרות שיש את השלט עם המסך והכל. בתור אדם וויו זה לא שאני לא יכול לקחת 3 מטרים בלי שאתה בגלל הכל. כן, כאילו, זה די גנאי. קונסולה נייחת למרות שכאילו בשורה התחתונה אתה יכול כביכול להיות עם טלוויזיה קרויה. אפשר לנתק אותה ולחבר אותה לחשמל בכל מקום, זה לא נוח. כן, זה לא זה. אז הנינטנדו סוויץ' כאמור יצא בתחילת 2017. בשלב הזה לא היה קשה להוציא מכשיר שיותר חזק מהויטה, כי עברו בכל זאת 5 שנים. וכמו שאמרתי, עם כל ההשקעה של נינטנדו, מעט האקסקלוסיבים שנשארו לסוויץ' רצו לשם, והמלחמה, ובגלל הפופולריות שלו, אפילו משחקי האינדי, שנחשבו הקהילה שהחזיקה את הויטה בחיים, הלכו גם לשם. וזה די היה השפה של הויטה. אז אנחנו מתחילים להגיע לסיכום, ואמרתי פה הרבה דברים. אז כדי לעשות לנו איזשהו bottom line, איזושהי שורה תחתונה, אני אחזור עליהם בכמה נקודות. אז כמו שאמרתי בהתחלה, המחיר היה יקר, גם באשמת זה שהמכשיר היה חזק מדי יחסית לתקופה שלו. המחסור באקסקלוסיבים גרם למחירה משמעות, שגרמו למחירה משמעותית של הקונסולות, פשוט לא היה מספיק להיטים כדי שהרבה אנשים יקנו. אחרי, כמו שאמרתי, שנה בערך סוני הפסיקו לדווח על המחירות שלהם, הם הראו סימנים שהם לא מתכוונים להילחם על הקונסולה, זה גרם פשוט לחברות נוספות
לא, לא להכניס את הראש שלהם למיטה שהם זיהו כחולה. המהלכים שסוני כן הצליחה, פלייסטיישן טיווי, האינדיז, לא גרמו למכירת מכשירים נוספים, ובאופן כללי החברות הכי מרוויחות על מכירת קונסולות. זאת אומרת, הבן אדם הממוצע לא קונה 100 משחקים, הוא קונה קונסולה ועד 10 משחקים. זאת אומרת, הכי הרבה שחברה מרוויחה זה על מכירת המכשיר עצמו, ופחות על מכירת המשחקים, וזה לא תורגם להם למכירת מכשירים מספיק ברמה מספיקה. זאת אומרת, היום כשאנחנו מסתכלים על קונסולות של חברות מוכרות, ויטה היא בין הכי נמוכות, מתחרה בערך עם הכישלון של הווי יו. שום דבר לא קורה. שום דבר, כן. הקהילה המערבית, שבהתחלה באמת קיוו שהיא זה שציל את הויטה, לא קיבלה מספיק משחקים. זאת אומרת, ה-Call of Duty שראינו, ו-Assassin's Creed, ו-Uncharted, ובערך, ו-Killzone Mercenary, זה בערך אחד מארבעת המשחקים שאני מצליח לחשוב עליהם שהיו מצליחים לעניין גיימר מערבי ממוצע. ומה לעשות, יש יותר אנשים במערב מאשר ביפן, ואם לא מציעים להם משחקים, השוק הולך. והאקסקלוסיבים שבסוף כן היו לויטה, התחילו לברוח ממנה, ובסופו של דבר, סוויץ' שהגיע בסוף, עשה כל מה שהוויטה עשה, אבל יותר טוב. כן? תגיד, דעתך, סוני, תנסו שוב לעשות קונסולה נייד, או שלדעתך זהו, סיימו עם העניין הזה? אני חושב שהם קצת מצולקים מהעניין הזה. אני לא חושב שהם ינטשו את זה, כי אני מראה... באופן כללי, בעצם הייתה מגמה בשוק, שחשבו שזהו, שהשוק הנייד מת. בעצם שהוא או שאתה עושה משחקי מובייל, מובגה, או שאתה עושה קונסולות נייחות, משחקים נייחים וזהו. ואז הגיע סוויץ' והוא הראה שאומנם שיש ביקוש לשוק הנייח, אבל שהשוק הנייד רחוק מלהיות מת. ואני חושב שגם סוני שמים לב לזה, אבל אני חושב שהם עדיין מצולקים מדי. אני חושב שהם יחזרו לראונד 2 דור אחרי, בדור הבא. מה כאילו בקונסולה השישית שלהם יהיה? אני חושב שהם ינסו לעשות איזשהו... מכשיר שהוא היברידי במקביל למכשיר הנייח, זאת אומרת מישהו, משהו שהוא גם מתחבר לטלוויזיה, אבל יותר חזק ממשהו שהוא אך ורק נייח. כן? אני חושב שיהיה מעניין לראות את ה... אם יהיה להם עוד נייד, כי סוני השתנו מאוד בעשר שנים. כאילו, הם הרבה פחות בפוקוס על יפן. כאילו, סגרו את יפן, סטודיו, פייסט של 5 וכל שני מוכרים שם. אני חושב שגם בתוך הויטה אנחנו רואים את השינויים, כמו שאמרתי, נגיד שבהתחלה הם היו בלי צנזורה, ועכשיו הם מאוד עם צנזורה כבדה, סוני מאוד השתנו, וזה צריך התפתחותי טבעי של חברה, אבל זה יהיה מעניין, אני אספק, כן? כאילו, עושים שם, מה שמדברים ביוטיוב בשנים האחרונות, אני עוקב הרבה שנים שמדברים על צנזורה הכבדה בסוני שהתחילה בשנים האחרונות, אבל היא תהיה סוג של באחוריהם אם הם ירצו אי פעם לחזור, כי זה פשוט מגביל מאוד את המוצרים שלהם, ויש סטודיו שלמים שהפסיקו לעבוד בשנים האחרונות עם סוני פשוט בגלל הצנזורה הכבדה שהם התחילו לעבוד. יכול רק להגיד שאמת. כן? זהו, ההרדמה שמים את זה לווי יו כמטר לטלקונסולות מאוד דומות כשניהם עשו את אותן טעויות. אז כאילו השאלה שלי, וזה שאלת כאילו המיליון דולר, איך נינטנדו לא למדה כאילו מהטעויות של ה-PS Vita, והם חזרו על הרבה מאוד מאותם טעויות עם הווי יו? אני לא בטוח שהם לא למדו, כי הוא השחק את הנינטנדו סוויץ' כהוכחה חיה לכך. נינטנדו, הווי יו, אני לא זוכר באיזה שנה הוא יצא, הוא יצא לפני או אחרי הויטה. הוא יצא כמה חודשים אחרי. כמה חודשים. העניין הוא שהויטה, כל הכישלון הזה זה כישלון היה בהתהוות בזמן שהווי יו קרה. זאת אומרת, הרבה יותר קשה ללמוד ממישהו שהוא, כאילו כשהשוק, אתה נמצא באיזשהו שוק, השוק מתנהג בצורה מסוימת, אתה, מן הסתם אני מניח שיש להם אנליסטים וכו', אבל הרבה יותר קשה לבחון את עצמך בו זמנית וללמוד מהמתחרה שלך, מאשר להגיד בעבר, תראה מה קרה, זאת אומרת, זה היה בהתהוות, זה לא דור לפני, תראו מה היה. זה. היה עוד שאלה מאחורה? כן. המתחרה הבא זה יהיה הסטים דק. הסטים דק. כשהוא יגיע לידיים של יותר מרק יוטיוברים, אני אולי אעשה הרצאה על סטים. הוא לא מנסה לצחוק. ונסיים את הסיכום. אז בעצם מאיום ראשון אי פעם,
שלנינטנדו סוני הגיעו את כל, עם ה-PSP ירדו את כל הדרך להערכות של, של הויטה שמדברות על 16 בערך, ואני אומר הערכות כי אני מזכיר לכם, הם פשוט הפסיקו לפרסם נתונים משהו כמו שנה אחרי, לעומת 75 מיליון של ה-3DS. אז מקווה שהיה מעניין. אם עניינתי אתכם, אתם, אם לא, אז לא, מצטער, אבל כן, אפשר למצוא אותי בכמה מקומות, אני כותב בבועת מחשבה, מגזין, פאנזין שיוצא פעם בכנס, אנחנו מוציאים גיליון, אפשר לקרוא אותנו חינם באינטרנט, לעקוב אחרינו בפייסבוק, ולקנות גיליונות פיזי ממש פה למעלה, בקומה 2. אני בחודשיים וחצי האחרונים מנהל פודקאסט, אנימה פאקו, בכל יום שישי בשעה 3, אנחנו מדברים על אנימה וגיימינג יפני, בשידור חי, אנחנו מקריאים את כל התגובות שרושמים לנו, אז מוזמנים לבוא ולהצטרף ו... או להאזין אחר כך, אנחנו גם באפליקציית השמע. וזהו, יש אפליקציה, אתם יכולים גם של המי, אתם יכולים להגיד מה נהניתם יותר, מה נהניתם פחות, או לרשום לי גם במדיות החברתיות, אני לגמרי יענה לכל מי שישלח לי הודעה. וזהו, מקווה שנהניתם, ואפשר להישאר לשאלות אם יש עוד.